בשבוע האחרון ובסוף השבוע יקיים פסטיבל אביב המציג מופעי תרבות מיוחדים מכל רחבי העולם, והערב מופיעים הסווינג דה ז'יטן, זו להקה שמנגנת מוזיקה אותנטית שמבוססת על הסווינג הצועני הצרפתי, נכון, יעקב? והם כאן איתנו, ונבקש מיעקב לספר לנו קצת על הלהקה. יעקב חוטר, שהוא, כמו שאתם רואים, נגן גיטרה. יעקב, מה פתאום חבר'ה ישראלים טובים הולכים על סווינג דה ז'יטן, על סווינג של צועניות? תשמע, זה חיידק. זה חיידק, ומי שנכנס לחיידק הזה לא עוזב אותו. אני מכיר את המוזיקה הזאת מאז שהייתי בן 13, וזה החלום שלי המון שנים לנגן, עד שנסעתי לאירופה ללמוד אצל צוענים. מה מאפיין את הסווינג הצועני, בניגוד לאפרו-אמריקאי? הסווינג הצועני קודם כל מבוסס על הרכב קצב של שתי גיטרות וקונטרבאס, לעומת הרכב קצב של קונטרבאס וטופים בסווינג האמריקאי. זה ניסיון של הצוענים לנגן את הקצב בצורה ניידת, כי הם היו נוודים ברחבי אירופה. ולעביר סטופים זה קשה, כן. קונטרבאס, כן. קונטרבאס הם העבירו איתם, אבל טופים קצת יותר קשה. כן. והעבודה הזאת מבוססת בעיקר על נגן אחד בשם ג'אנגו ריינהארט, שהוא המפורסם, והוא לא ידע שהוא נגן ג'אז צועני, הוא התכוון לנגן סווינג או ג'אז אמריקאי, אבל כמה שנים אחרי שהוא מת, זה הפך להיות ג'אז צועני. והייחוד של הסגנון נוצר בגלל שהיו לו רק שתי אצבעות. והוא פיתח את הסגנון בשתי אצבעות בלבד, מה שהשפיע גם על ה... תראי רגע, איך זה קורה? במקום לעשות דבר כזה, אתה עושה כל מיני דברים כאלה, או כל מיני טכניקות. מקסים. משהו שמשפיע גם על הטכניקה של יד ימין וגם על יד שמאל, וכל הנגנים שנגנים אחריו נגנים בשתי אצבעות. זה אחד מהדברים שיוצר את הסאונד המיוחד. אחד, בשיחה מקדימה אמרת לי שאחד הדברים שהם נורא חשובים לכם, על לצרף רקדנים, ליצור קשר עם רקדנים בלהקה. נכון. המורה שלי, כשנסעתי אליו ללמוד, אמר שכשהוא היה צעיר, הופעה מוצלחת לא הייתה הופעה שאנשים יושבים ומקשיבים בה להופעה, אלא הופעה שאנשים רוקדים. המוזיקה הזאת נוצרה במועדוני ריקודים, אפופי עשן ואלכוהול, בארצות הברית, והם הגיעו למולן רוש בפריז, בצרפת, ובעצם כשאנחנו נגנים רקדנים, כמו החיבור עם שירלי, ועם רקדנים נוספים, אנחנו מתחברים למהות של הגרוב, הקצב, וקצב ריקודי. כי עדיין לא יקומו וירקדו פה, כי לא מכירים עוד איך עושים את זה. נכון, למרות שלפעמים יש לנו הפתעות, בהופעות מסוימות, אנשים זזים, אנשים לאט לאט, אנחנו מאוד מקווים שזה יפה. בוא נכיר מהר את הלהקה, לפני שנשמע. אורן סגי, חברי היקר על הקונטרבאס. יפה. ואורי בן צבי, חברי היקר על הגיטרה, שגם נסע ולמד בחול, באירופה, כי זאת הדרך לעשות את זה. ושירלי כמובן. ושירלי פה שתצטרף אלינו בריקוד סווינג סוער. אז תראו מה נעשה, בואו אני קודם כל לפרד מכם שם בבית. אנחנו סיימנו להיום, מחר ישודר כאן לקט מהשבוע האחרון, שיהיה סוף שבוע נעים להתראות עם סווינג דה ז'יטן, בבקשה.